בבקשה. טוב, אנחנו מגיעים לחלק של סיכום שמלחמת ההתשה נגד צבאות סדירים. אני רוצה להזכיר שבד בבד למלחמת ההתשה שניהלנו בעיקר מול הצבא המצרי, אבל לא רק, ניהלנו גם מלחמת ההתשה מול ירדן וסוריה, אז בד בבד גם ניהלנו מלחמת התשה שלא נפסקה ב-1970 נגד ארגוני המחבלים. וכל מה שדיברנו עד עכשיו זה דיברנו על מלחמת ההתשה שמדינות ערב החליטו עליהם, בראשה מצרים, מלחמה שהסתיימה באוגוסט 1970. אז אנחנו עכשיו מגיעים לשלב הסיכומים והלקחים ממלחמת ההתשה של מול הצבאות הסדירים. אז כפי שאמרנו, במלחמה צה"ל הפעיל כל מה שמיירה, כל מה שיכול לפגע באויבים, ודבר ראשון, הפעלנו ארטילריה. הפגיעות בארטילריה היו טובות, ולעיתים גם גרמו לנזקים כבדים. אני מדבר מטרות האסטרטגיות שבהם אנחנו עוסקים, כמו בתי הזיקוק, מפעל הדשנים וכן הלאה, אבל אנחנו לא השכלנו אז לדאוג לכך שהפגיעות תהיינה הרסניות עד בלתי יכולת שיקום. והמצרים, בגלל שרק הדלקנו את בית הזיקוק או פגענו בו חלקית, פגענו חלקית במפעל הדשנים וכן הלאה, המצרים השכילו תוך זמן קצר לקחת את בתי הזיקוק, כל מה שניתר, לנסר ולהקים תוך זמן קצר בית זיקוק בקהיר ומפעל דשנים באלכסנדריה. כלומר, הלקח המרכזי, שאם אתה הורג מישהו, אתה צריך גם לדרוך עליו שנה ושלש עד צאת הנשימה האחרונה שלו, ולא להסתפק במדורות העשן שהיו בתחילת ההתשה. תחום נוסף שבו נקטנו, זה היה פשיטות. אני חושב שגם כאן הם הוכחו כיעילות במיוחד, במיוחד הפשיטה הראשונה, הלם, שגרמה ממש להפסקת אש, ואפשרה לצה"ל איכשהו להקים קו הגנה מוגן יחסית לאורך התעלה. לפני זה ממש שלא היה שום הגנה ללקוחות. אבל גם כאן, אם אנחנו מנסים לראות לקחים, אז המדיניות של בחירת המטרות שנקבעה על ידי הממשלה, וכמובן צה"ל כפוף לממשלה, אבל גם על הממשלה אפשר לערער על שיקול דעתה, לפחות היום. ההנחיה הייתה, הבו לנו יעדים שללא סיכון לכוחותינו. ולכן, בחלק נכבד מהפעולות בהתשה ביצענו נגד יעדים מאוד שוליים. לדוגמה, היה איזה נקודת משמר במפרץ סואץ, אבו דראג', זה כמה חבר'ה ששמרו על מגדלור, איזה כיתה, או לא כיתה, מחלקה של חיילים סוג ג' ששמרו על מגדלור, פשטנו והרגנו אותם. אוקיי, בסדר. זה לא גורם לאויב לזעזוע נרחב, אבל התקיפות הגדולות שכן עשינו, בהחלט גרמו לזעזועים כבדים בצמרת הצבא המצרי, לפיתור רמטכ"ל וכל מיני דברים כאלה, ובהחלט הפשיטות היו יעילות, אבל מצומצמות בכמותם, ובחלק מהם האיכות הייתה יעדים מהדרגה השנייה והשלישית. ואז יש את התקיפות של מטרות האסטרטגיות על ידי חיל האוויר. אז דיברנו כבר בפגישה הקודמת שחיל האוויר נמנע לכל אורך המלחמה הממושכת מלפגוע ביעדים שהומלצו על ידי אמ"ן, ואני ממליץ להקשיב למה שאומר האלוף בריק היום על הנושא הזה. חיל האוויר התרכז בתקיפות של סוללות הטילים ובמטרות שלדעתו מחלישות את חיל האוויר וההגנה המצרית. בכך הוא המשיך למעשה את המדיניות שלו במלחמת ששת הימים, שהוא זה שקבע את היעדים, הוא כמובן זה שביצע אותם
מבלי לאפשר לאמן או למטה הכללי שיקול דעת. לדעתי חשוב מאוד שאמן יהיה לו יכולות מחקר עצמאיות, גם של חיל האוויר, גם של ההגנה האווירית, גם של חיל הים, כך שאם אותם זרועות רוצים לחקור, ודאי שהם רשאים וזכאים, אולי גם חייבים לספק מודיעין לעצמם, אבל צריכה להיות בקרה ראשית של צה"ל, וזה באמצעות מחקר מקביל, שכמובן יעלה קצת בכוח אדם שיחקור במקביל, כך שחיל האוויר לא יהיה אדון לעצמו ויחליט שמשום מה נראה לו שחשוב לפגוע דווקא באלף ולא בבית, אולי אז יקום מישהו ויגיד רגע אחד ומה עם ג' וד', לפחות הוא יעורר את השאלה. כפי שאמרתי, יש תהיות על ההתנהלות של חיל האוויר, ולא ברור למה דווקא הוא תקף את הטקה ולא את מערכת התחזוקה והשליטה וכן הלאה, וכבר דיברנו על זה בפגישה הקודמת. אני עכשיו מגיע ללקחים הכלליים. רגע. יש נושא אחד שדילגת עליו. בבקשה. ואנחנו בשעתו בהקשר אחר דיברנו, ויכול להיות שכדאי בכל זאת להזכיר אותו. בבקשה. וזה את כל החלק שלכם בנושא של לקיחת המקם הרוסי, שאת הפרטים עליו אתה רק הזכרת בהתחלה, במבור שהיה גם דבר כזה, אבל הרי יש סיפור שלם, איך אתם הגעתם לזה, ואיך התברר שיש מקם כזה, אוקיי, וכולי. אני בהחלט מוכן, אנחנו נקיים פגישה בנושא, אני צריך להכין את החומר, יש לי את החומר, חומר ברשותי, אני צריך להתכונן שזה יהיה מסודר, ואני בהחלט יכול להשיג את המבצע של הפשיטה, לקיחת המקם, בהחלט. טוב. אין שום בעיה, אני כבר באחד הפגישות הבאות, בסדר. דיבה בינינו, מתי אנחנו... היו הרבה פשיטות, היה פשיטה על האיש אדואן, על האיגרין, היה מבצע רביב, היה... מה שזה... כדאי לעסוק בכל מבצע גדול. אני לא אומר בכל דבר קטן. מבצע גדול זה מבצע רביב. אוקיי, אז גם, קודם כל גם רביב וגם שדואן, אמנם זה מעבר למלחמת ההתשה, אבל זה לפני יום השיפורים. גם באביב נעורים כדאי לעסוק. שדואן זה חלק מההתשה. לא, שדואן, אבל אני אומר אביב נעורים. גם באביב נעורים כדאי. באביב נעורים יש לי בעיה. אני מצרי, אני יכול לספר באופן כללי, אבל אין לי חומר שאני יכול להרצות. טוב, אז לגבי המצרים, אתה הזכרת כמה דברים. למשל, היו הרי שתי פשיטות, ויקטוריה ועוד איזה פשיטה, שצלחו את תעלת סואץ. סיירת שקד, גם זה כדאי לדבר על זה. על זה אפשר לדבר, אבל אין לי הרבה מה לדבר, אני אסביר. רוב הפשיטות שעשה צה"ל לכל השנים, לא דווקא בהתשה, גם לפניה וגם לאחריה, עשו את זה יחידות איכות, כלומר יחידות מטכליות, בדרך כלל צנחנים או סיירות וכן הלאה, ואז כמובן, על פי חלוקת העבודה, שנקבעה עוד ב-1956, שמטה כללי מכין מודיעין לכוחות שלו. הכוחות שלו זה כוחות מטכליים כמו צנחנים, סיירות, סיירת מטכל כמובן, שייטת 13, וכוחות מטכליים זה גם חיל האוויר כמובן, חיל הים. ולעומת זאת הפיקודים המרחביים מטפלים ביתר המבצעים הגדולים למעשה, של לחימה עם גייסות. מבצע ויקטוריה זה מבצע שהוחלט לתת לפיקוד לבצע אותו, לא עם יחידות מטכליות, ומי שביצע אותו מלי זה סיירת שקד, שכפופה לפיקוד וכן הלאה, ולכן אנחנו לא הכנו את המודיעין לויקטוריה. זה מבצע שנוהל ו נעשה על ידי הפיקוד. לנו כמובן היו הערות מסוג של תלמידי חכמים שמתנגחים זה בזה על טיב המודיעין שהם הכינו. אני מניח שגם להם היה אולי הערות לטיב המודיעין שאנחנו הכנו למבצעים שונים, אבל הכוחות שהשתתפו באותם ויכוחים
לצערי כבר לא נמצאים עמנו כיום, לא מצד הפיקוד, אז כמן הפיקוד יהושע סגיז זיכרונו לברכה כבר לא איתנו, וגם מבחינתנו מי שהעיר וחשב שהמודיעין שהוכן לקראת ויקטוריה לא היה מושלם, זה ידידי רב סרן בני קיין, גם הוא לא איתנו, ואני לצערי לא יכול הרבה לתרום מעבר לזה שאני יודע שהיו ויכוחים על איכות המודיעין שניתן היה גם קרמה, קרמה זה מבצע שבוצע על ידי פיקוד מרכז, וגם שם היו ויכוחים למה... שם היו בעיות קשות. כן, כן, אבל תמיד כשיש בעיות, מנסים לחפש איפה הבעיה, האם זה המודיעין, האם זה הגייסות שלא היו ממושמעים, ברגע שיש בעיות, יש מקום לוויכוחים. היה גם מבצע סרז'נט. כן, בהחלט, בהחלט. אבל אלה מבצעים שביצע הפיקוד, והידע שלי הוא אפילו לא ידע משמיעה, ככה שקשה לי לדבר עליו. אוקיי, אז תחליט, אני מציע שלפעם הבאה, תחליט איזה מבצעים אתה מוכן לדבר. אבל חטיפת המקם בהחלט זה מבצע שאני נטלתי בו חלק. וגם שדואן, לא הזכרת את שדואן. כן, גם את שדואן, כן, אבל יש לי פשוט, אין לי הרבה חומרים שהכנתי, אבל אני יכול לדבר בהחלט. אז תכין, לפעם הבאה, תכין כמה שיש. טוב, אז בואו עכשיו נעבור. אנחנו עוברים עכשיו קצת לסיכומים. כן. אז דיברנו על התהיות של חיל האוויר, ועכשיו אני מגיע ללקחים. הלקחים באופן כללי, אפשר לומר, שצבא מצרים, שיזם את המלחמה, נאלץ לבסוף לבקש סיוע פעיל של ברית המועצות, שבואו תעזרו לנו במלחמה הזאת, אנחנו הולכים להפסיד. ברית המועצות נאלצה לשלוח כוחות ממש, את דיוויזיית ההגנה האווירית, והמצרים בסופו של יום התחננו להפסקת אש. ככה שהם אלה שיזמו את המלחמה, והם אלה שהתחננו להפסקת אש, גם אנחנו יצאנו מוקים, זה לא שאנחנו יצאנו לא חבולים, אבל מי שהתחיל, הוא במהלך ההתקדשות קרא לאח הגדול ברית המועצות שיבוא והתערב בסכסוך, ובסוף עוד התחנן להפסקת אש, ככה שבסופו של יום המצרים הפסידו במלחמה הזאת. עכשיו, אם אנחנו מנתחים היום את הביצועים של הצבא המצרי לכל אורך המלחמה, הביצועים שלו היו נמוכים וללא שאר רוח מבצעי. הם לא עשו שום מבצע מתוחכם כמו אלם, לא קרוב לאלם ולא מתקרב לאלם. הם פעלו בטווח של כמה קילומטר, שתיים מהתעלה, במקרה הטוב פשטו על מוצב. זהו, לא עשו שום דבר חכם. מעבר לזה שהם פגעו, ניסו לפגוע באילת בנמל. זה אולי זה משהו קצת מעבר לזה, אבל סך הכל הביצועים שלהם לא הצטיינו בשאר רוח מבצעי. אבל, וכאן זו נקודה מאוד חשובה, אמן לא השכיל להפיק לקחים מחוסר ההצלחה של המצרים במלחמת ההתשה. אמן לא הבין שבמלחמת ההתשה בסופו של יום התיש את המצרים יותר מאשר אותנו. אצלנו חגגו בתל אביב בבתי קפה, אבל באלכסנדריה החיילים שכבו בבונקרים מאימת חיל האוויר שלנו. וכיוון שאנחנו לא הפקנו את הלקח שהמצרים יצאו מוקים לדעתם מהמלחמה, אנחנו טעינו לחשוב שהמצרים, אם תחודש, אם הפסקת האש תופר, הדפה הנבחרת על ידי המצרים היא חידוש הלחימה. את הדפה הזה, את הדרך הפעולה האפשרית הזו, הציג ראש אמן, האלוף אלי זעירה, 24 שעות לפני פתיחת מלחמת יום הכיפורים. הוא אמר בזו הלשון, פחות או יותר, א', אני חושב שלא תהיה מלחמה. בסדר, זה כבר... על זה כתבו 500 ספרים על האמירה הזאת. אבל מה שהוא אמר זה לא פחות חשוב. אם יפתחו במלחמה, דף א', כלומר הדרך הפעולה הנבחרת של המצרים, יהיה חידוש ההתשה. זה הבל וריק ורעות רוח, מכל עררי חומר השלל, מכל חקירות מאות השבועים
המצרים בכלל לא חשבו ולא פינטזו, ולא היה להם שום הרהור לחדש את ההתשה. הם לא היו מבסוטים מכל ההתשה הזאת, ובוודאי לא בא להם לחזור לדבר הזה, ואנחנו טעינו לחשוב, מ-1970, שזה הדפה, והם הולכים לחדש את ההתשה. אז טעינו בתחום הזה. מלחמת ההתשה, שנכפתה על ידי צה"ל, בפועל גרמה לאימון של הגייסות שלנו, והדרגי השדה שלנו, דרגי הלוחמים, המ"פים, המג"דים, יצאו מאומנים היטב לקראת מלחמת יום הכיפורים. מלחמת ההתשה תרמה רבות ליכולת הלחימה של כוחותינו, שהתאמנו באש חיה בכל ההתשה הזאת, וירו ללא הרף, ושיפרו את היכולות המבצעיות, הטקטיות של הגייסות. זה תודות, אם אפשר להגיד תודות במרכאות, למלחמת ההתשה שנכפתה עלינו. עכשיו, ההפגזות המסיביות של המצרים בהתשה הביאו להקמת קו בר לב. לקו זה היו מגבלות רבות, אני לא רוצה לדון בהם כרגע, אבל בצידם היו יתרונות. ביניהם, כתוצאה מההפגזות, אנחנו פיתחנו מוצבים שעמידים בפני הפגזות כבדות. המוצבים האלה עמדו היטב בכל ההפגזות של המעוזים לאורך הקו. אני לא, כרגע לא מדבר אם היצח מעוזים או לא, אבל המצרים גם תקפו שוב ושוב ושוב מוצבי פיקוד אחרים שנבנו בשיטה ההנדסית של המעוזים, כלומר עם ארגזים עם האבנים. הם ניסו שוב ושוב לפגע בדבלה במוצב הפיקוד העליון של פיקוד דרום ושל ההזנה שלנו, ולא גרמו לשום נזק. הדבר היחידי שהם עשו זה מדי פעם פגעו באיזה חייל שעמד בחוץ או השכיבו איזה אנטנה. היכולת הזאת היא פותחה כתוצאה מהניסיון שצהל הפיק בבניית מוצבים עם קונץ פטנט של המעוזים שעמידים היטב בפני הפגזות. כתוצאה מההתשה אנחנו גם פיתחנו אמצעים לחציית התעלה. אני מטיל ספק רב שאם המצרים היו שוקלים לא לפתוח בהתשה, כלומר להתכונן למלחמה כמו הסורים, לא לוותר כמובן על סיני, אבל לא חייבים להפגיז כל יום עם 1,000 תותחים את התעלה. הסל היה שקט ושענן ולא היה דואג לרכש התמסכים, לא היה דואג לפתח את הדוברות המתנאיות, שזה המצאה וקונץ פטנט שהציל אותנו בחציית התעלה, וכמובן גשר הגלילים שאמנם לא היה מושלם, אבל כל אלה הם תוצאות מההתשה המצרית שצהל הבין שמלחמה בפתח, והוא בדרכו שלו, לפעמים קצת איטית, דאג לפתח אמצעים, חלקם מוצלחים כמו הדוברות המתנאיות, שדרך אגב למצרים לא היה את הקונץ פטנט הזה, הם, דרך אגב היום יש להם היום דוברות מתנאיות, משהו לתפארת כל צבא, תוצרת רוסיה. אבל אוקיי, אבל יש עוד דבר שעליו אני אדבר באחד המפגשים הבאים, לדעתי, מלחמת ההתשה והקמת בר לב גרמו למצרים לשנות את התוכנית שלהם ולנטוש את התוכנית לכיבוש המעברים. את זה אני אפרט באריכות אולי יותר באחד המפגשים הבאים. אז עד עכשיו אלה לקחים כלליים, ויש לקחים מפורטים יותר לגבי אגף המודיעין. העיקר באגף המודיעין ובהתנהלות של אגף המודיעין זה שזאת תזמורת ללא מנצח. אין מערכת שליטה טובה שדאגה לתזמן את כל הכוחות ולאחד אותם להכרעת האויב. ואני אביא כמה דוגמאות. אם למודיעין היו הישגים בזירה אחת, הם לא הונחלו בזירה אחרת. לדוגמה, אם בהתשה אנחנו חקרנו ולמדנו איך, מה צריך לפגוע בבית זיקוק, בגלל שטיפלנו בבית הזיקוק בסואץ,
ולמדנו מה חשוב ומה לא חשוב וכן הלאה, המידע הזה לא הונחל בתוך ענף אחד, זה לא אמן הגדול, בתוך ענף אחד, מדור סוריה, את הלקחים הלימודיים להבין מה זה בית זיקוק, לא הונחלו בתוך הענף למדורים אחרים, וביום כיפור חיל האוויר פגע בהמלצה שלנו בבית הזיקוק בחומס כמעט ללא נזק ממשי, חוץ מזה שהייתה מדורה יפה, אבל מדורה יפה אפשר להדליק סתם מחלי דלק, לא חייבים לרוץ עד חומס. בכל מקרה, ההישגים של המודיעין, אני רק הבאתי דוגמה אחת שיש הרבה נושאים, לא היה איזושהי יד מכוונת שאומרת, רגע אחד, אם כאן יש לנו הישג, למדנו איזשהו לימוד שמאפשר לנו לגרום לנזק כואב לאויב בתחום מסוים, אז בוא נלחיד לזה לאחרים, זה כמעט ולא היה קיים. כמו כן, שכלולים בעבודת המודיעין שלא הונחלו בין הזירות. כך למשל, אנחנו במסגרת ההתשה, אני פיתחתי את מפת המודיעין, ובאמצעותה יכלתי לשלוף בתוך דקות מאות יעדים לפי בקשה. ביתר המדורים לא היה קיים דבר כזה, ולכן המודיעין שהם הציגו או שהיה חלקי על פי הזיכרון, בקיצור לא ברמה שמדור אחד פיתח כמוני, ופשוט אין יד מכוונת שאומרת רגע אחד, אם זה טוב אז בוא נטמיע בכולם, אם זה רע אז בבקשה אדון דקל יתכבד ויפסיק לעשות את המפת מודיעין ויעשה דברים יותר מועילים, אבל לא הייתה יד מכוונת בתזמורת שנועדה לגרום לצה"ל לנצח. עכשיו, בנק המטרות שאמן הכין והוא נבנה במסגרת ההתשה, שזה דרך אגב הישג חשוב של אגף המודיעין בראשותו של אלוף משנה אהרון לברן, עוזר ראש אמן למחקר, הוא זה שדאג לפתח סוג של ליסטה, סוג של רשימה של מטרות עם תעדופים וכן הלאה. אבל מה הייתה הבעיה בבנק הזה? זה מטרות של אמן, זה לא כולל את מטרות חיל האוויר, זה לא כולל מטרות של חיל הים, ואין שום תעדוף להגיד האם, מה יותר חשוב, לפגוע במטכ"ל המצרי או בנמל אלכסנדריה. מה שכן נעשה בגבי יעדים של אמן, כן, כן, שמה כן נעשה תעדוף, אבל אמן לא מתעסק עם יעדי חיל האוויר, זה מין לטיפונדיה של זרוע האוויר, לא מתעסק עם יעדי חיל הים, וכן המידע שיש לרמטכ"ל על כלל המערכה, על כלל היעדים והתעדוף ביניהם לוקה בחסר, ואני חוזר שוב על ההמלצה שלי שאמן צריך לחקור גם במחיר עלות נוספת, גם אוויר וגם ים, ולא להפקיר את זירת מחקר הזאת בידי גופי חוץ. עכשיו, בנק המטרות של אמן כמובן לא כלל את השקלול של המטרות של חיל האוויר, מטוסים, שדות תעופה, מה חשוב, מה לא חשוב, הוא פשוט לא עסק בתעדוף של הנושא הזה, כלל גם בנושא ים. חיל אגף המודיעין גם לא נרתם למיצוי הידע הצבור באמן לטובת טיוב בנק המטרות. אני אסביר זאת. אמן זה גוף מאוד גדול עם הרבה מאוד גופי משנה שרובם נמצא תחת מעטה כבד של סודיות, ובחלק מהגופים יש ידע רב בתחומים שונים. הבעיה שהידע הזה לא מונחל לטובת כלל המערכה. ויש גופים שיש בידם מידע שהם צוברים אותו לצורך הפעילות השוטפת שלהם, זה בסדר, אבל הם לא דואגים לשתף אותו עם כלל צה"ל, ולכן איכות בנק המטרות פגומה, בגלל שיש בתוך אמן, לא צריך לגייס עוד סוכנים או עוד משהו שהידע ידוע, רק מישהו שומר אותו בכספת 35 ולא תורם את הידע הזה שנאסף אמנם לצרכים אחרים, אבל לטובת המערכה הכוללת של הכאת האויב
והכנעתו. עכשיו, זה לא רק מיצוי המידע שצבור באמן, זה גם ניצול מיטבי של מערך האיסוף. על פי מקורות גלויים שפורסמו אחרי יום כיפור, מדינת ישראל התברכה בכך שביום כיפור היה לה שפע של מקורות מידע של סוכנים. עד כדי כך שאהרון לברן פעם הגדיר את זה כללת השפע. הוא טעה שמרוב שהיה לנו סוכנים זה עיוור את עינינו. בסדר, אני כרגע לא רוצה להיכנס לזה. אבל מקובל לחשוב שהיה לנו מקורות מידע רבים. והנה, למרות שלל מקורות המידע, חלקם פורסם מי הם, כמו אשרף מרואן שהיה בתוך הלשכה של סדאת, הנה צהל הגדול לא יודע איכן מרכז המבצעים של הצבא המצרי. זה מעל לכל ספק שאילו אשרף מרואן היה נשאל, תגיד חמודי, אם מחר יש מלחמה, מאיפה היא תתנהל? הוא היה צריך לתת תשובה, ואם הוא לא יודע, היה שואל, בפגישה הבאה היה מביא את זה. הוא פשוט לא נשאל. וזה לא השערה שלי שאני חושב שהוא לא נשאל. אני דיברתי עם האיש שתחקר אותו, ושאלתי אותו, למה לא שאלת אותו איפה מרכז המבצעים של הצבא המצרי? קיבלתי תשובה מאוד תמועה. לא חשבתי שזה מעניין את מישהו. טוב, אם זאת תשובה של קצין בכיר בחיל המודיעין שלא חושב, שחשוב שצהל ידע איפה מנהלים את המלחמה אצל האויב, אז אין לי הרבה מה להגיד על זה. בכל מקרה, אמן לא דאג לנצל את מערכת המודיעין שבידו להפיק מידע שיאפשר לצהל לנצח. הוא עשה כמובן, אבל לא מספיק. והלקח האחרון זה עבודת המטה של צהל. בתקופה של מלחמת ההתשה הייתה הוראה שבפני הרמטכ"ל מופיעים אך ורק קצינים מדרגת סגן אלוף ומעלה. אני גם כן הייתי סגן אלוף ואני יודע היטב מה רמת המידע. סגן אלוף זה סוג של שר חוץ, הוא כמעט לא מייצר שום דבר, הוא מין מדברר של הפקודים שלו, ומה שהם מכניסים לו לפה זה מה שהוא יודע להגיד. אלא אם כן הוא כמוני או מישהו זה ששירת 20 שנה וצבר ידע מהימים שהוא היה צעיר. אבל סגן אלוף כשלעצמו, הידע שבידו הוא יחסית מועט. ובשיטה של הקצינים המשוטטים שצהל מחליף בעלי תפקידים כל שנתיים, הידע בהכרח הוא לא רב. ולגרום שבישיבות המטה הכללי מופיעים רק סגני אלופים, כלומר אנשים שהידע העצמי שלהם הוא יחסית מועט, ומה שיש סך הכל זה ניסיון החיים שלהם, שהוא בהחלט חשוב. אני לא אומר שלא יבואו סגני אלופים לדיונים. אני חושב שבדיונים כאלה מקצועיים, שבוחרים מתנות או עושים דברים שהם מאוד מקצועיים, מן הראוי שגם קצינים זוטרים יותר יתלו בהם חלק לפחות בשורה השנייה. כלומר, ישבו בדיון, ויעבירו פתקים למפקד שלהם אם יש צורך. אני לא יודע איך זה קורה היום, אז אני מנוע מלא. מי שרוצה ללמוד קצת יותר על חטיבת המחקר באגף המודיעין, ועל הענף לחקר התשתיות, ניתן למצוא זאת בספרי, מודיעין תלוש מהקרקע, הצלחה וכישלון בעבודת המודיעין הגיאוגרפי. אני גם עוסק במה שקורה במצרים כיום, ויש לי שני אתרים, אתר אינטרנט וערוץ יוטיוב, ויש שפע של מאמרים שלי ושל אחרים בנושא גם היסטוריה, אבל גם מה שמתרחש כיום, בעיקר במצרים. תודה על הצפייה.